לא בענייני ציורים הפעם, אלא בענייני כתיבה. אתה כותב וחותם יוד פולני. מדוע? יאיר גרבוז זה סתם שם. יוד פולני זה האמת. זאת אומרת, אני חותם יוד פולני כדי שאני ידע ואזכור, כדי שהקוראים ידעו שהתפוח לא נופל רחוק מהעץ, ומי שגדל בבית פולני אז הוא פולני. הוא נשאר כזה תמיד. וכך התחלתי את הכתיבה שלי בסדרה ארוכה מאוד של רשימות על האמא הפולניה, עם המשפטים הקלאסיים של קמתי בבוקר, לא היה לי כוח לעמוד על הרגליים, אז רצתי לקופת חולים. סיפורים בנוסח כזה. זאת אומרת, כך אומרת האמא הפולניה. כן. ולאט לאט עברתי לנצל את כל בני המשפחה, כולם שימשו חומר לרשימות שלי. אני זוכרת למשל רשימות שלך על הקיבוץ, הייתה לך סדרה. הייתה סדרה חיי בקיבוץ על ימי השטיפה של יום חמישי. אנחנו השתמשנו שם במים, בחדר קטן של 4 מטר, יותר מאשר בריכת שחייה ממוצעת. אני זוכר טוב מאוד שניסיתי להסתגל למנהגים האלה של הניקיון, ואחרי ששפכנו דליים ותפקידי היה להוריד עם המגב את המים, אמרו לי, עכשיו תצא, נעשה עוד שטיפה אחת, ואחרי שניגבנו, אז אשתי הייתה אומרת, עכשיו תצא, ונעבור פעם אחת ברטוב, אחר כך פעם אחרונה ברטוב, והבית היה נקי, ויש גם עניין, תנקה את האנציקלופדיה, אני תיארתי את זה בעריכות, אחר כך עברתי לסיפורים על הילדים שלי, על האישה. מותר לקרוא לזה הומורסקות? פעם כך קראו לרשימות מצחיקות. רשימות עם הומור, אני יודע, הומור זה מצחיק, אז כן. מין הומורסקות כאלה. ואתה מכנס את כולם עכשיו ביחד? כולם יופיעו בספר שיהיו בו כ-90 רשימות כאלה. מהאימא פולניה ועד שירות המילואים, עד הצבא. בוא נשמע על שירות המילואים. טוב, אני אספר סיפור אחד מהסדרה שאני קורא לה חייל האמיץ פולני. את מוכרחה לדעת שהצבא ואני נפרדנו כאשר הגענו למסקנה שהדרך הטובה ביותר שאני יכול להועיל זה אם אני לא אזיק. ואז התחלתי להידרדר בסולם הדרגות, מתוראי לתת-תוראי, והסיפור הזה התרחש שכבר הייתי חייל קרבי בהגה. חייל קרבי בהגה. כן, היה לי רקע אדום מתחת לשיניים, כמו לכל האנשים בהגה. ואת מוכרחה לדעת שסף השבירה שלי הוא נמוך מאוד. יש לי תיבת דואר מהסוג הישן, בצבע ירוק עם חורים כאלה בתיבה, וכשאחד מהחורים נעשה חום, אני מתעלף. כשאתה מסתכל בחור הזה ואתה רואה את צו הקריאה, ואכן יום אחד קיבלתי צו קריאה ל-24 שעות, זה המון בשבילי, לאימון של הגה בשטח בנוי, והשטח הבנוי היה 100 מטר מהבית הבנוי שלי. וצריך לדעת גם שאני אף פעם לא מחליף בגדים בצבא, מה שאני מקבל אני לובש, ובדרך כלל אני מקבל בגדים שגם במכנסיים וגם בחולצה יש כפתור אחד. אז אני שם את המכנסיים על הכפתור של החולצה, וכך יצאתי לרחוב, איפה שהשכנים מכירים אותי, זה לא היה הכי נעים בעולם, והגענו לאיזה מקום בגבעתיים, וירדנו למרתף, ושם התקיים אימון מאוד חשוב. ואתם צריכים להבין שבהגה אוספים את כל החיילים, כולם מכירים את כולם, כי זה כל זקני השכונה ואני, ושם לא אומרים אף פעם הקשב, אומרים רק עמוד חופשי. כי אם יגידו פעם אחת הקשב, אז אף אחד לא יוכל להתרומם אחרי זה. ואז בא המגד, וכולם מתלחשים, מספרים, הוא עזב את תחנת 63, ופתח חנות טלוויזיה, וכולם מכירים את כולם בקיצור. גם האימון הזה עמד להתחיל, הודיעו, חבר'ה, זה אימון רציני, כשהאויב יגיע לתל אביב, אז אתם תצטרכו לעצור אותו. אתם אנשי הגה. כן, אנחנו, את מתארת לעצמך עיר תל אביב תלויה בנו, אין חופשות ואין יציאות. בכל זאת, מי שמרגיש לא טוב או שיש לו סיבה מוצדקת שילך צעד אחד קדימה, כולם הלכו צעד אחד קדימה, אז ביקשו מהם ללכת צעד אחד אחורה, והתחילו בתרגיל, ואז ניגש אליי סגן, ואני מוכרח לומר שהסיפור האמיתי דרך אגב. נראה בחור די משכיל, בסדר, נורמלי, והוא אמר לי, אני רואה שאתה אינטליגנטי. אז אני אתן לך תפקיד די מסובך, אבל אני מקווה שתעשה אותו טוב, אתה תהיה שעון מתודי. שאלתי, מה זה שעון מתודי? אז הוא אומר, אתה צייר, סרטט, צייר, סרטט, זה אותו דבר אצלהם, אז יש פה כל המכשירים. כל המכשירים זה היה בריסטול וטוש שחור. אז תצייר מעגל. ציירתי מעגל, אמר יופי. עכשיו תגזור מחוג,
נחבר אותו לנעץ, נתלה את השעון על הקיר, וכל שעה תזיז את השעון, ואז כולנו נדע מה השעה. אמרתי לו, זה קצת מוזר בכל זאת, כולנו עם שעונים ושעונים דיגיטליים, למה צריך? אז הוא אומר, שעון מתודי זה משהו אחר. כי שעון מתודי כולם יודעים מה השעה, בשעונים יכול לזייף. ואני לקחתי לי כיסא וישבתי ליד הבריסטול שהיה מאחוריי על הקיר, ובכל שעה שלמה, כמה דקות התכוננתי קודם, התיישבתי ככה יותר זקוף, כמו בטלוויזיה לפני החדשות, והייתי עושה ביינג, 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 מזיז את המחלה. אז הוא ניגש אל היישוב ואמר לי, אתה עושה את התפקיד טוב מאוד, ואגב משבחים את החיילים כי זה לא נשאר להם הרבה זמן בשביל לזכות בשבחים. זאת אומרת, אתה עושה את התפקיד טוב, ולכן אתה לא מוכרח, אבל אם אתה יכול לבצע עוד תפקיד, במקביל אני אשמח מאוד. אז אמרתי כן, זה די משעמם סך הכל, אחרי כמה שעות שהזזתי את השעון. בינתיים גם באו לבקר אותי מהמשפחה, הביאו לי חבילות, ויצאתי לחופשה מיוחדת איזה זמן לקנות עיתון. אז הוא אומר, אתה תהיה רשם תקריות. אמרתי, מה זה? אז הוא אומר, אתה תראה. הוא הלך והביא טלפון, פשוט מכשיר, בלי איכות, רק טלפון. והוא אומר, כשזה יצלצל, אז אתה תרים. אבל זה לא צלצל. אז הוא עמד וחיכה, אחר כך אומר, בר בר. אז אני חיכיתי, אני לא... אז הוא אומר, עוד, אתה לא שומע? בר בר. אז אני אמרתי לו גם כן, בר בר. אז הוא אומר, לא, נעשה את זה מההתחלה, אתה תרים ואתה תרשום את התקרית. עשה בר בר, הרמתי, אמרתי, הלו. אז הוא אומר, תרשום בגבעתיים, גבעת קוזלובסקי, מקום מאוד ידוע בגבעתיים, נפגעה אנטנה, סתמה את רחוב מודיעין, יש כ10 הרוגים, פצועים וכולי וכולי. אמרתי לו, צלח לי, זה לא יכול להיות, אני גר שם בשביל שהאנטנה תסתום את... בשביל שהאנטנה תסתום את רחוב מודיעין, צריך להעביר אותה עם כמה מסעיות, היא לא יכולה לקפוץ מהפגיעה. אז הוא אומר, אז עכשיו תסגור ונעשה את זה עוד פעם, ואל אל תתווכח. בר בר. ככה העברנו את השופרת מיד ליד, והוא אומר, תרשום עוד פעם, נפלה האנטנה. וכאן באמת מגיע העניין הפולני, זאת אומרת, לאט לאט אני התחלתי לחשוב. שבכל זאת יש לי משפחה וילדים שם ליד גבעת קוזלובסקי, והאנטנה נפגעה. וקמתי מהמקום ופשוט רצתי הביתה, ואני הייתי החייל הראשון בצה"ל שהיה גם שעון מתודי וגם אריק באגה. יאיר גרבוז, גבירותיי ורבותיי, בדרך כלל הוא צייר, אבל כשהוא כותב, הוא כותב דבר אחר. וספר בדרך, רשימותיו. יהוד פולני, תודה רבה לך. תודה רבה.